זהו חבל ארץ הגושפנקה. וזהו היונה המצוי. היונה המצוי נע לבדו על מנת להגדיל את סיכויי ההתרבות הנמוכים שלו. זמן רב שיונה לא ביקר בארץ הגושפנקה, וניכר שהוא נפעם, אך יונה הוא יצור פחדן. אויבה הגדול של היונה הוא הקובי שטח, שהוא הצייד המוביל בחבל ארץ הגושפנקה. הקובי שטח ניזון בעיקר מבחורות אלכוהול, וניתן לראות שהוא שולט ביד רמה בארץ הגושפנקה. נחזור ליונה שלנו, שפגש חברים חדשים. הפפריקוס. זוהי סביבת החיים הטבעית של הפפריקוס. בה הוא מתמקם בדרך כלל באזורים גבוהים, וכך הוא יכול לצפות על עדרי הבליינים ולשלוט עליהם באמצעות המוזיקה שלו. גם היונה נשבע בצלילי הפפריקוס, אך נועותיו המוזרות משאירות אותו שוב ושוב לבד. יונה נח, כשלפתע, מי זאת היא? התייעצות קלה עם הפפריקוס, והוא ניגש, אולי הפעם, משהו בצלילים עושה משהו, אבל רגע, משיחי הסוונה, יוצא קובי שטח, זה בעצם תחרות חיזור בין היונה וקובי שטח, השליט. רגע, אל הזירה המחגיח, הפפריקוס, מה הוא עושה? הוא מחליף את עמדתו הטבעית, הפפריקוס מלמד את היונה כמה טריקים של חיזור, משהו קורה, זה עובד, יונה! יונה משתנה! God is a יונה! God is a יונה! סוף של יום. אולי יש סיכוי ליונה. אולי הפעם זה יקרה. אבל רגע, הקובי שטח בניסיון אחרון? אך לא! זה כבר לא היונה המצוי, זה יונה סטאר! ומה עם הפפריקוס? הם עוד יפגשו את יונה, כנראה, ביום החתונה שלו.